אנחנו נמצאים בכרם זיתים במרכז הארץ, ואנחנו מתקרבים למסיק. אחד המזיקים המשמעותיים לזיתים זה זבוב הזית, ואני רוצה להראות לכם פתרון, מלכודת פרוטקט שפיתחנו ברונפל טכנולוגיות כבר בשנות ה-90. המארז מכיל 24 מלכודות, כל מלכודת מורכבת ממכל כדורי, לוח פלסטיק צהוב, מתלה. המכל הכדורי מגיע כבר עם נוזל המכיל תערובת חלבונית שמושכת את הזבוב וחומר קטילה שהורג אותו. השוקת מכילה נייר סופג שסופג את הנוזל ושומר את זה בעצם רטוב ויעיל למשך כל העונה. בלוח הצהוב יש לנו חט קטנה למעלה ושתי שיניים שמחזיקות את המכל הכדורי. לפי חריצי האמצע אנחנו מכוונים אותם לחט, שהשיניים מחזיקות את הכדור, לוחצים עד שזה נכנס והלוח יושב בתוך החריצים, כאן למטה זה משוחרר. ובמצב כזה הכדור יושב טוב, חזק, יציב, ושום רוח לא תפיל אותו במצב כזה. אנחנו תולים כך שהחוט במצב מינימלי, זאת אומרת שהמלכודת קרובה לענף אליה היא קשורה כדי שזה לא יטלטל ברוחות. ואחרי שתלינו את זה, כל מה שנשאר לעשות זה לפתוח את המכל הכדורי כדי שהנוזל יטפטף מטה לשוקת ובעצם יהיה במצב פעיל ויתחיל למשוך את הזבובים. מה שעושים, מסובבים את החלק התחתון של המכל הכדורי, פותחים אותו עד שזה נפתח עד הסוף ומגיע ללוח הצהוב. במצב כזה יש מספיק מרווח והתערובת של הנוזל בפנים מתחילה לטפטף למטה ולהיספג לאט לאט בנייר. אחרי מספר שעות, אפילו יכול לקחת יום-יומיים, אנחנו נראה את הנייר שבפנים הופך מצבע לבן לחום, וזה מהווה איזושהי אינדיקציה שהמלכודת פעילה. עכשיו, במצב כזה, הזבוב מבחין בלוח הצהוב, נוחת עליו, מתחיל לחפש את התערובת החלבונית שמצויה בנוזל בפנים, נכנס פנימה, אוכל ממנה קצת, שהיא מעולה בחומר שקוטל אותו. לאחר מכן יכול להיות שהוא יטבע בפנים, יכול להיות שהוא יתעפף לו וימות אחרי מספר דקות במקום אחר. ברגע שהוא אוכל, נגמר הסיפור שלו. בגינות פרטיות, בבוסתנים ובחלקות קטנות, אנחנו ממליצים להשתמש בספרי דבק ובפרומון שנכנס לחור הקטן בתחתית הלוח הצהוב. את הספרי דבק יש לרסס בצורה יסודית, מלמעלה למטה ומשני צידי המלכודת, גם על הכדור האדום, ויש לשים לב שהקצף הלבן מכסה את כל פני המלכודת משני צידיה. בסוף העונה, לפני המסיק, מומלץ לסגור את הכדורים ולהוציא אותם מהפלסטיק הצהוב. ולהשאיר את הלוח הצהוב תלוי על העץ, וזה ישמש אותנו לעונה הבאה וככה יחסוך עוד זמן עבודה של תלייה. את הכדורים האדומים לאסוף במכלים, בדולבים, שהם יגיעו אלינו למפעל של רונפל טכנולוגיות, ולקראת העונה הבאה, לקראת האביב, במועד התלייה, יגיעו כדורים מחודשים, ממוחזרים, עם תערובת נוזל חדשה בפנים.